התחלנו בבירור אמונה, למדנו מקור אחד, אנחנו בדף 2 עכשיו, מי שאין לו שצלי, זוכרים, למדנו על אלוהי נשמה שנתת בי, מי שצריך, אמונה, אמרתי רגע דודי, שכוזר ידחה למחר ותפילה ימחה לזה, מי שצריך דף יש פה, עבירו, זה דף 2. נראה לי שחילקנו את זה, כמו מה שנשאר לי מתוך 150 שעות של כולם יש. תודה רבה. התחלנו לברר, לא זה דף אחר. למה שלך יש לך את זה? יש של ילדים, יש לנו כאן. יש שם. אחי תמר, אתה מרכז את כל מה שיש לי. התחלנו לברר, אם אתם זוכרים, דיברנו על כוח האמונה, אמרנו מה זה כוח האמונה בנפש, דיברנו על כוחות האמונה, שזה לא שכל, לא רגש, לא רצון, לא דמיון. אחרי זה עברנו לדבר על אלוהי נשמה שנתת בי, דיברנו על כוחות הנשמה שסמונים באדם, דיברנו מה זה נפיחה, דיברנו על ההבדל בין דיבור לבין מאמר, דיבור או עשייה בידיים או נפיחה עצמה, כוח המחשבה. דיברנו שככל שהכוח הוא יותר ראשוני והוא יותר קדמוני, הוא בעצם שייך למציאות הרבה יותר עליונה, הרבה יותר ראשונית. דיברנו על נפיחה, שנפיחה היא פעילות, היא פעולה, שכשהאדם הננפח, אני אקרא לזה, או נגיד את זה אחר, דיברנו על שלושה הבדלים בנפיחה, בין הפעולה של הנפיחה לפעולה של הדיבור. דיברנו שדיבור הוא חיצוני לאדם, האדם המדבר והדיבור הם שני דברים שונים. אחרי זה דיבר, זה הבדל ראשון, כלומר הדיבור שלי קיים גם כשאני לא שם, גם כשאני לא שם הדיבור עדיין קיים. דיברנו על עוד הבדל שקיים בין דיבור לנפיחה, שבדיבור הדיבור לא חייב שאני כל הזמן יהיה שם. כלומר, לא רק שזה נפרד ממני והנפיחה זה ממש אני, מן דנפח מדילי נפח, אלא זה עוד שלב. זה עוד שלב שהדיבור יכול להתקיים גם בלי הנופח, בלי המדבר. כלומר, אחרי שדיברתי, זה ממשיך איתי. לעומת זאת, בנפיחה זה לא יכול להתקיים כשהנופח לא נמצא באותו רגע שם ממש. מובן עד עכשיו, נכון? אני רק חוזר על דברים. זה שלושה... אמרתי שיש הבדל גדול... אמרנו שיש הבדל גדול, יש הבדל גדול בין דיבור לנפיחה. אמרנו שבדיבור המדבר והמילים שהוא הוציא מהפה הם שתי דברים. דבר ראשון. דבר שני אמרנו, בסדר? לעומת זאת בנפיחה זה אני, זה אני את עצמותי מוציא החוצה. זה הבדל ראשון. הבדל שני שאמרנו זה שבדיבור, הדיבור קיים
הדיבור קיים גם אחרי שהמדבר הלך, אם ניתקתי ביניהם. כלומר, המילה שאמרתי היא קיימת גם אם אני לא פה. אמרתי לך שלום, אתה יכול ללכת עם המילה הזאת גם כשאני לא פה. לעומת זאת, בנפיחה זה חייב להיות כל הזמן קשר רציף. בסדר? זה השם אצלנו כל הזמן? בדיוק. נראה אותה עכשיו, זה הנקודה של הנפיחה, שהנפיחה היא כל הזמן מחיה את הדבר. עכשיו, מכוח זה, כשאתה מדבר, מה קורה? כשאתה ממשיך את הדיבור עכשיו, אתה בעצם ממשיך את הדיבור האלוהי. בואו נעשה כלל, חברים. מרגע שהתחיל השיעור כניסה משם, כי זה מפריע לא לי, זה מפריע לכם. אני מדבר, אני רואה שקורא לי הדלת נפתחת, הדלת פה, הדלת שם. הדלת שם פתוחה, נכון? כניסה משם. מה? כן, אני רואה שזה מפריע, כי עכשיו הוא צריך לעבור דרככם, לא? כן, ומי שלא? והבא אחריך? זודק, והבא אחריך מה יעשה? אז כלל, תגידו לכולם, כניסה רק משם, זה לא יפריע לאף אחד, הכל יהיה נפלא. מה, נעול? לא שמעתי? נפיחה יכולה להיות בעלת משמעות, כאילו, רק... נפיחה היא בעלת משמעות. רק אתה אומר, אני לא מבין את המשמעות. זה כמו שאני אגיד, לשתיקה יש יותר משמעות מדיבור. לשתיקה יש יותר משמעות מדיבור. רק אתה לא תמיד יכול להבין אותה. הלבן של האותיות יש לו הרבה יותר משמעות מהשחור. רק אתה לא תמיד מבין אותה. רק אנחנו עכשיו צריכים כאילו להתחבר. הלבן הוא מה שנותן לשחור של האותיות להיות. מה, לא הצלחת? הלבן הוא מה שנותן לשחור של האותיות... טוב, אחרי זה. אתה יודע איך עושים את זה? מה? ספרי ככה, זה מורידים את זה. שער הבריאה נעשתה על ידי דיבור, לא על ידי... נכון. ולכן לשער הבריאה אין יכולת להמשיך ליצור בריאה. ולך יש יכולת להמשיך לברוא. מה זה להוליד? מה? להוליד. להמשיך את הדומה. שלא חדשה, שכבר תמונה בך. איזה דוגמה יש שאדם יצא? לימוד תורה. דיבור. כי כל הדיבור הוא יוצר. דיבור בכל המציאות הוא יוצר. אבל הדיבור האלוהי לא יכול להמשיך ליצור. כשאתה מדבר, אתה בעצם הנשמה ממשיכה לדבר. אתה ממשיך את הדיבור האלוהי. גם חיות מדברות. לא. זה אותו דבר, בסדר, אתה אומר טה-טה-טה-טה, קוראים לזה שפת סימנים. בסימנים אני יכול להגיד לך, רעב. נו, אבל מה? אתה לא יכול לספר לי. תיאור חווייתי על, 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 על איך היה אתמול בכנרת, בסימנים. חוויות, אתה לא יכול להעביר בדיבור. הקיצור, אתה לא יכול להעביר חוכמה בדיבור. אתה יכול לסמן דברים, סימנים מושכלים זה מאוד נחמד. לכן אילם או חירש משול כמת. כי באמת הוא לא יכול לבטא את עצמו. הוא יכול לסמן, אני רעב. אבל אתה לא יודע, הוא לא יכול לתאר את התחושה הפנימית שקיימת בו. קיצור, הוא לא יכול להופיע את האלוהי שבו החוצה. יש לי שתי דודים חיפים. שנייה. הוא לא יכול להופיע את האלוהי שבו החוצה. אמרת שגם בדיבור אנחנו מופעלים. נכון. ולכן גאולה, גאולה, כשאנחנו מדברים על גאולה, זה גאולת הדיבור. מה זה פסח? מכירים, לא? פסח, מה זאת אומרת? פסח. התחיל לדבר. פסח, עיקרו זה גאולת הדיבור. נגיע לפסח, נבין את העומק של זה. ארבעה בנים זה ארבעה ילדים שמדברים. כל העניין של פסח זה לדבר, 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 אגדה, לדבר, לדבר, לדבר עם הילדים, לדבר עם האישה, לדבר עם כולם, לדבר. כי בפסח התחיל הדיבור. התחיל כוח הדיבור, גם אז דיברו! אבל סתם דיבורים. תביא שתי חלב, שתי לבן, שתי זה, זה, זה. הדיבור התחיל לפתח את העולמות. מה, דברי חוכמה? לא, לבנות את העולם. הבעיה היא שאנחנו חיים בעולם דמיוני, שכבול בשכל. כלומר, אם אני אגיד לך, תדמיין ספינה שאתה באוויר, אתה יכול לדמיין כי אתה מכיר מטוס. אם אני אגיד לך, דמיין כוח משיכה, אתה יכול לדמיין כי אתה... אבל כל דבר שהוא לא במגבלות השכל, אתה לא מסוגל לדמיין. מה? אתה לא יכול לדמיין גם מחוץ לקופסה, אני אומר. נבואה זה דמיון מחוץ לקופסה. אז עכשיו, לכן, גם אתה לא מסוגל להבין, אתה אומר לי, תראה, אני יכול להבין שמישהו לקח פטיש מסמך ודפק את הלוח, אז זה עובד. אבל איך דיבור בונה דברים? מה, הדיבור שלי בונה פה עולמות? מה, הדיבור שלי בונה? צריך להבין, כמו שהדיבור האלוהי אז יצר עולמות, גם הדיבור עכשיו יוצר עולמות, כל רגע. זה לא הדיבור עצמו יוצר, זה גורם את הליכים שאחרי זה בסופו של דבר ייצרו איזה משהו, זה לא הדיבור עצמו. תסביר למה אתה מתכוון. עשית איזה תרשים לפני זה, שהדיבור מוביל לידי אני לא זוכר כל כך מה, לא, זה בעצמי בתוך הפעולות. אבל צריך לדעת שגם הדיבור יוצר, גם הדיבור פועל. אני אסביר למה הכוונה.
היום אנחנו יודעים להסביר, אני אקח את זה אפילו בצורה זה. מה זה? מה זה? מה זה? שמתם לב? קרש עץ מדף. יש לו שלוש תשובות נכונות. לפי מה הגדרת מה זה? קרש עץ או מדף? אני יכול להמשיך גם. מלמין, סיבית, תחוסה, יכול לתת עוד הרבה דברים. לפי מה הגדרת מה זה? לפי המחשבה שהייתה לאומן. עץ זה נכון, סיבית זה נכון, מדף זה נכון, קרש זה נכון, הכל נכון. רק מי כיוון יותר לאומן? מי שאמר מדף הכי צודק. למה? רגע, שנייה. כי הוא הכי כיוון למחשבה הראשונה. בוקסה, הנה, הוא יותר כיוון. אתה מבין? זה דיון. מי יותר מכוון לאומן? מי יותר מכוון לדיבור שבתוך זה? כלומר, זה פיקציה. סך הכל דיבור שהוגשם. נגיד אחרת, מחשבה שהוגשמה. כלומר, זה גילוי של מחשבה. נכון? מחשבה של אומן. יפה מאוד. כל העולם הזה נברא בעשרה מאמרות, עשרה דיברות. ולעשרה מאמרות הן נתנו עשר דיברות. כדי שהם ידעו איך להופיע את זה. וכל מטרתנו עכשיו זה להיפגש עם הדיבר הפנימי. כשאתה לומד תורה, כשאתה מדבר, עוד נדבר על מה זה אמונה, כשאתה לומד תורה, כשאתה מדבר, אתה נפגש עם הדיבר הפנימי. למה אתה לומד תורה? סתם עוד ארבע דפים בגמרא? אתה רוצה להבין מה הדיבר הפנימי פה אומר? מה הדבר מדבר אליי? בסדר? זה הוצאת מחשבה, נכון? לפועל כאילו? דיבור זה מחשבה, אין דיבור שלא מגיע ממחשבה. בסדר, אז נגיד חיה שתבנה... היא לא מדברת. בסדר, אבל היא גם חשבה על משהו, היא בנתה כן, נגיד, כן ציפורים. נכון. בדיוק אותו דבר. זה מחשבה אחרת. יש לה מחשבה. ברור. יש חוכמה בשועל. יש חוכמה, גם בפרח, יש חוכמה איך שהוא מכוון את עצמו בדיוק לזה. אבל זה חוכמה אינסטינקטיבית. זה לא חוכמה בחירית. איפה הגבי? איפה הוא? שימו פה איזה וילון, בסדר? לפחות נראה לי החלון העניין זה העיקר, נכון? לא הדלת. הכל? זה רק בשעה הזאת, נכון? אז שימו שם איזה בד. בואו נבטל את הדלת הזאת בינתיים, יכנסו מפה ומפה, חבל נראה לי. כי אני רואה שזה ממש מפריע, נכון? כן, אבל אני שם שלט. מה? לא, אז אפילו כלי שלט יותר, הם יתלו וילון, אין כניסה מפה. רק מפה ומפה, ואז לא יסתיר פה לאנשים. עד שנתקין פה וילונות. בסדר? איפה? איתן, בסדר? צריך משהו גבוה. רגע, מובן מה אמרנו? לא לבדתי איך הדיבור יצר. טוב, זה צריך להבין, זה אחד הסודות של העולם. זה כל לימוד הקבלה. כל לימוד הקבלה זה לימוד את הדיבור. לומדים את הדיבור. לומדים מה זה א', מה זה ב', מה זה ש', מה זה ת', מה זה מ', י', מ'. תחילת מסכת א', מישהו למד? מ' י' מ' מים, מה זה מים, מה זה מ' י' מ', מה זה א' ב' נ', אבן, מה זה אבן, אב, אם, האבן זה אב ובן, אבן, אב בן, מה זה כל זה? כל מטרת, אני לא נכנס לזה עכשיו כי זה לא הנושא שלנו, אבל הדיבור הוא היוצר את הדברים, כמו שריבונו של עולם, בששת ימים בראשית, ברא דברים, ככה גם פה הדיבור יוצר את הדברים מחדש. זה לא אותה רמה של דיבור. זה בדיוק אותה רמה של דיבור. זה איך הוא עוד אמר יזב ופתאום נוצר, הוא יצא מכלום, אנחנו אומרים ואנחנו לא באמת רואים את זה. אני שואל את זה, זאת אותה רמה של... תחזור לשאלה שלי, לקטן מול הפרופסור. יש לך שכל? אני לא רואה אותו. זה די קרוב. רק אמרתי, אנחנו שבועים בעולם של עיניים. מה שאני לא רואה לא קיים. צריך להתרגל שגם הרבה דברים שאני לא רואה קיימים. גם חיידק אתה לא רואה. אתה אומר לי, במיקרוסקופ כבר רואים. אתה אומר שדיבור שלי ושם, יש השם את התורה זה בדיוק את הדיבור. כן. אז אני יכול ליצור עולם. אתה צריך ליצור עולם. לא באותה מה שם שם יצא. הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, כוחם של ישראל הוא בפיהם. כל, בפה. עיקר הכוח של עם ישראל הוא לא בחרב. אנחנו יודעים להחזיק גם חלק נשק. אבל זה לא העיקר. העיקר זה בפה. כוח הגודל הגדול שלהם. רק בוא נחזור, אתם יודעים, בוא נחזור רגע לתהליך הפה. מה אומר המדרש? ויפח באפר נשמת חיים, למדנו את זה שבע שלפני חנוכה. ויפח באפר נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. מה זה נפש חיה? יכול לדבר. כל הנפיחה הזאת יצרה אדם מדבר. לכן, כשמחר נלמד בכוזרי, האדם המדבר זה הגדולה הגדולה של האדם. כלומר, יודע לדבר, יודע להופיע דיבור. זה המעלה הגדולה של האדם שיודע לדבר, שיודע להופיע קומות של דיבור. בסדר?
שאנחנו בדף, כן. סליחה, אני בא לידי ביטוי בעולם שלנו. אתה חי, לא? אתה נופח משהו? לא, אתה מדבר, נפיחה. אלוהי נשמה שנתת בי, תאוריי, אתה יצרת, אתה בראת, אתה נפחת בקרבי. אתה לא זוכר שלמד את זה, אני חוזר על זה. ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, מלך אלך... זה הנפיחה, דיברנו שמה זה הנפיחה הזאת. כן, מתן. הגולם, מפרק ש... לא עזוב אותך, סיפור עם העשיות. לא, לא סיפור, הקטע שהוא מדבר, הוא בעצם יצר בנת... הגולם לא יצר דברים. לא. המהר"ל יצר גולם. המהר"ל כאילו, סליחה, התכוונתי. אבל מה תביא את המהר"ל? כל חכמי ישראל עשו את זה. רב היה לו חסר מישהו למניין, יצר גולם. חסר מישהו. מה, לא יהיה לו מניין היום? יצר מישהו. כן, זה מה... הולך רב זרע מולו ואומר לו, אה, קורא לו, אומר, אתה מהאלה שיצרו אותם, הבנו אותך. זה סיפור, זה כאילו... רב ינה יצר מישהו, זה יצר מישהו, זה כל אחד אחרי ישראל, כל אחד שרצו. השירה שלא עלה לגולם, לא חושב. רצו הם יצרו. זה לא, זה פשוט, זה קל מאוד, מה? זה לא הקטע של הגולם, זה כאילו מהדיבור יצר את זה, זה כאילו זה כאילו מה שאנחנו מדברים עכשיו? כן, כן. וכשהוא דיבר אליו גם הוא הלך לישון, זה אותו דבר, כאילו מת. זה אותו דבר, זה לא... כאילו, מה רואיפטים? זה שטויות, כל חמי ישראל הולכים לעשות את זה גם היום, אבל זה לא נצרח, כי אנחנו רוצים עבודה פנימית. השם נתן לנו את יכולת לדבר, אבל לא נמצא. כן, אנחנו לא יורדים להחיות. למרות שתראו, אלישה והשליש, לא זה דיבור, אלישה ואלישה עם הילד שמת, הוא נעמד עליו, מכירים אותם בסיפור? הילד שמת, אלישה מנשים אותו בעצם, גודלית המילה נופח בו נשימה. וגם אליהו, עם הזה, כשהוא החיה מתים, הוא נפח בו. עכשיו זה קבלי, זה לא מעניין אותנו כרגע, לענייננו זה לא משנה. עד כאן, מחילה, תזכורת משבועות שעברו. עכשיו אנחנו מתחילים, דף 2 התחלנו, דף 2 מקור 4. מחילה, חילקנו חברים, לא? יש פה. זה לא הסוג הזה. צלם? לדעתי לא, חברים, חילקנו לפני חודש את הדפים האלה. לא, זה הסוג השני, לא? לא, זה לא זוכן. זה הסוג השני. זה לא זה. זה לא זה. זה זה? זה לא? זה הרב, לא? כן, כן, משהו חילק. יש פה כמה חברים, הרווחתם. זה אלה כן. איזה אחד? תהי כחור. כן, אלה גם. יש לי את זה בטח בפרסר, קח את שלך. יש לי את זה בפרסר, הוא לא קורא. זה, זה, זה עכשיו. זה, זה, זה. תאמין לזה ליצור גולם. תביא את המילה מאמין. סיפור מעשיות. זה לא מטריד אותי. כי אני לא ניזון מהסיפור, לכן אמרתי למתן זה סיפורים. אני לא ניזון מהסיפור, אני מבין את המציאות. אתה מבין מה זה בן אדם, אתה מבין, זה שטויות לעזור, זה לא רק פרט. יאללה. שצריך. האמונה. מי שחסר לו חברים, זה כבר אחריות שלכם. אפשר לצלם מחברים. בסדר? אין לי כבר רוצה לחלק, הכל, זה האחרון עכשיו, שנשאר לי. האמונה, אתם זוכרים, התחלנו לדבר מה זה האמונה. דיברנו על ארבע כוחות נפש. אמרנו שהאמונה לא יכולה להיות שכל, לא יכולה להיות רגש, לא יכולה להיות רצון, לא יכולה להיות דמיון. דיברנו שאם היא שכל, היא חולה במחלות של השכל, היא מוגבלת, היא מצומצמת, היא תבניתית, היא קרה. אמרנו שאם האמונה היא רגש, היא חולה במחלות של הרגש, היא עולה יורדת כל הזמן, היא עבד של השכל, היא לפי מצב רואי רוח, אי אפשר לצוות על אמונה. אמרנו שלא יכול להיות שהאמונה היא דמיון, כי אם היא דמיון זה בכלל מחלה. זה עולה כדור פורח באוויר. אמרנו שלא יכול להיות שהאמונה היא רצון, כי רצון הוא ההופעה של כל הכוחות האלה. רצון הוא עיוור. הרצון אין לו כלום, אתה לא רוצה כלום. השכל אומר לך מה לרצות, הרגש אומר לך מה לרצות, הדמיון אומר לך מה לרצות, הרצון לא רוצה כלום. אתה לא יכול לרצות לרצות. תרצה שתרצה, אתה לא יכול. כי הרצון הוא עיוור. אז הבנו למה האמונה היא לא שייכת לא לאף אחד מהכוחות האלה. והסברנו גם, אם ככה מה היא, אלא זה כנראה גילוי של כל הכוחות האלה. זה גילוי של כל הכוחות האלה, ועכשיו תראו את זה בפנים ברב קוק. עד עכשיו הסברנו את זה, נכון? אני לא מחדש. יאללה. האמונה אינה לא שכל ולא רגש, אלא גילוי עצמי יותר מהותי, יותר סודי של מהות הנשמה. דף 2, מקור 4.
כלומר, אני עכשיו נעבור גם מילה מילה, כבר קראנו פעם את הפסקה, נסביר מילה מילה ברב קוק. האמונה היא לא שכל ולא רגש, כלומר, זה מציאות חיים כזאת שהיא לא בשכל, לא ברגש. אנחנו רגילים להגיד שהאמונה, אני מזכיר לכם את המשפט שכל אחד חי איתו עד שהוא בא לפה, אמונה זה לא שכל. למה? כי אם אתה יודע, אתה לא מאמין. אם אתה יודע, אתה לא מאמין. אמונה זה רק אם אתה לא יודע. שטות גמורה, הסברנו כבר, שטות גמורה, כי האמונה היא שיא הידיעה. שיא הידיעה. הנצרות לקחה מפה, אם אתה יודע, אתה לא מאמין, אני מאמין בזה כי... לא מכירים את זה? כי זה אבסורד. אומר... הכומר האבליק, לא משנה, נלמד את זה בכוזרי. כשנגמר הידיעה מתחילה אמונה. בדיוק, כשנגמרת הידיעה מתחילה אמונה, כלומר, אמונה זה, רגע, אם אתה חושב אתה לא מאמין. ולכן פילוסוף הוא בז לאמונה, כי הוא בשכל. והדתי אומר לך, תקשיב, אם תשאל שאלות, אתה בשכל, אתה מחקר. אתה צריך להיות אמונה תמימה של טיפש. להיות טיפש. אנחנו יוצאים נגד שתיהם, אנחנו אומרים אמונה זה שיא הידיעה. תחקור כמה שיותר, כי רק ככה תאמין יותר. אמונה זה שיא הידיעה, ועוד רגע נסביר גם מה זה ידיעה, שידיעה לא יכולה להגיע מהשכל, כי אמרנו בשכל לא יכולה להיות בעולם ידיעה. מובן? אמרנו בשכל אין אף פעם ידיעה, אתה לא יודע כלום בשכל. זה רק עוזר לנו. בדיוק. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע מאבא שלך, אתה לא יודע אם אתה בן, אתה לא יודע אם אתה בת, אתה לא יודע אם נסע, אתה לא יודע כלום. בדיוק. אתה לעולם אין לי ידיעה בשכל. לכן גם כל מי שבא אליי עם שאלות שכליות, בכל מיני בירורים באמונה, אני עונה לו קצת, אבל אתה אומר מה אני מפנף אותו, למה? כי זה סתם. כי זה סתם, הוא יקשה, ניתן לו תשובות לכל השאלות, אבל תמיד יכולה להיות עוד שאלה. תמיד תהיה עוד שאלה. וכשלא יהיה עוד שאלה, יגיד לי, ואולי לא. אולי מה שאתה אומר זה לא נכון. אין תשובה לזה, ואולי לא. אז בדרך כלל אני אענה לו, ואולי אתה חתול. אולי? מי אמר שלא? מי אמר שלא? אין לך זנב? אתה חתול בלי זנב. אתה הולך על שם? אתה חתול שהוא הולך על שם. אבל למה אתה לא חתול? אתה יכול להוכיח שאתה לא חתול? אף אחד פה לא יכול להוכיח שהוא לא חתול. אני אומר לכם באחריות, אף אחד לא יכול להוכיח שהוא לא חתול. אתה לא יכול. מה? אני יכול ליצור. מה אתה? אני יכול ליצור. אתה חתול שיודע ליצור. אמרת שחתול יודע ליצור. אולי יש חתול יוצא דופן, באולי אין תשובה. תמיד אתה יכול להתיר ספק. אתה תמיד יכול עוד משהו. מה? אתה חתול עם בחירה חופשית. מה? אולי יש כזה דבר. אולי. מה? אין מוצא מהשכל, כי זה תפקיד השכל, זה יתרונו. להטיל ספק בהכל, זה עוצמה עצומה. איך היום אולי שיהיה ידיעה? מה? איך זה שיהיה ידיעה? לא היית פה שדיברנו על זה, אבל איך קוראים לאבא שלך יצחק? אה? איך קוראים לאבא שלך? דניאל. מאיפה אתה יודע? אה? אתה יודע או מאמין? אתה יודע שמאמין. מה? אתה יודע שקוראים לו דניאל או אתה מאמין? אתה מאמין. אתה יודע או מאמין? זה אימץ אותך וכתב, מה אתה רוצה? אתה יודע או מאמין? מאמין. אז בבקשה תגיד לאבא שלך שאתה רק מאמין שהוא אבא, לא יותר. אבל אתה יודע שאתה לא יודע, אתה יודע, אני יכול גם יותר מזה, אתה בן או בת, אני... מאיפה אתה יודע? מאנגליה. אולי אתה בת בגוף של... לא! ניתוח קטן פותר כל בעיה, אולי אתה בת בגוף של בן. רבים מחבריים כאלה, אני יכול לספר לך, לא שמעת? אולי אתה עושה בדיקה הורמונלית, אולי אתה בת בגוף של בן? יש לך הוכחה שאתה לא בת בגוף של בן? כן. מאיפה? אתה בת בגוף של בן, מישהו פה ראה יותר מזה? אתה בת בגוף של בן. צריך לעשות ניתוח, זה פותר כל בעיה. אתה יודע למה רע לך בחיים? בוא נעשה סיור שלם. אתה יודע למה רע לך בחיים? אתה יודע למה אתה מתוסכל? אתה יודע למה עזבת מבחינה ובאת למקום אחר? כי באמת אתה בת. תשאיר לך צד אנשי שלך. צריך לעשות ניתוח, סדר את העניינים. שעה אני אעבוד עליך, אתה תהיה שם, תאמין לי, זה קל מאוד. שעה אני אסדר אותך, אני אשכנע אותך. זה קל מאוד. זה בלי סוף, זה על כל דבר בחיים. זה על כל דבר בחיים, מי אמר שאני זה, מי אמר שאני זה, מי אמר שאני דתי, אולי חרדי, אולי חילוני, אולי זה. יש לך בלי סוף, יש לשכל, תאמינו לי, עבודה חבל על הזמן. הוא יודע לעשות אותה מצוין. אז מי שינסה להיות פה, הוא תמיד יגיע לכל הספקות. עכשיו, יש דברים שהידיעה שלהם מצמצמת את השכל. אמרתי את זה, אני מביא את זה דוגמה הפוכה. יש כאלה שלחתונה, אתה חייב להביא להם הזמנה. כאלה שאם לא תביא להם הזמנה ביד הם נפגעים. יש כאלה שאם אתה שולח הזמנה הם נפגעים. לא יודע, אני מעולם לא הזמנתי את ההורים שלי לחתונה שלי. אתם מבינים? זה לא, מה, אתה תזמין, אם אתה מביא הזמנה זה קצת פוגע. את אחותי לא הזמנתי לחתונה שלי. כאילו מה, אני צריך להזמין את אחותי לחתונה שלי? זה יותר, זה מובן מאליו. יש דברים שהוודאות שלהם לא תלויה בשכל. אבא שלי זה אבא שלי, זה ודאי. אני בן, זה ודאי. איפה אשתך הרגע? זה ודאי.
שאתה יכול לתת עוד הרבה דוגמאות. ככל שהדבר הזה הוא יותר מהותי, הוא יותר ודאי. אתה חי ומת. אין מקום לשכל באמונה אבל? לא שמעתי? אין מקום לשכל אבל? בטח, הוא מברר אותה, שנייה יואב. הוא מברר אותה, אבל הוא לא, הוא יוצר את האמונה. אבל הרב, אתה חי ומת עכשיו. אתה יודע שלרוב הפילוסופיה זאת הייתה שאלה, דקארט התחבא ביער, אני חי ומת, אני חי ומת, אני חי ומת, אני חי... אולי אני רק מחשבה של חיים, אבל באמת אינני חי. אולי אני רק גילוי של מחשבה של חיים, אולי אני לא חי. הוא יצא, מאיפה אתה יודע שאתה חי? אבל יש לך ודאות שאתה חי. אחרי זה עשו זה סרטים, זה לא מאמינים, אתה יודע שאתה חי. עשו זה סרטים. אנחנו מאמינים לא שאתה חי, לא, לא, אתה מאמין שחי כי אתה יודע שאתה חי. אתה יודע שאתה חי, אתה לא צריך אמונה בזה. נכון? ואם אתה חי... יפה, ומכיוון ש... נדבר על זה קצת, נגיע לקוזר, נדבר הרבה על הפילוסופים. מכיוון שאתה חי רק את השכל, אתה בעולם של ייאוש. אני אומר לכם רגע, אתה יודע מה המגבלה הכי גדולה של השכל? שאתה תקוע בתבנית. מה שהיה הוא שיהיה. אז מה מיד הבא, המילה הבאה שתגיע מיד? לא? לא שמעתי? אין לך תקווה, אין לך תקווה, אין לך עתיד, והכל? מילה שחוזרים עליה היום, אתה הולך לרופא, מה הוא יגיד לך? כל גנטיקה. לכן אין לי מה לטפל בך, מה אני אתן לך? כדורים, אבא שלך היה בדיכאון בגיל 60? טוב, גם אתה. יש במשפחה בעיות לב? הבנתי. יש במשפחה בעיות לחץ דם גבוה? טוב, הבנתי, גם אתה. כאילו, זה פשוט מאיפה אתה תהיה. כי הכל מה שהיה הוא שיהיה. זה לא רק בביולוגיה, זה קיים בכל תחום. זה לא נכון. מה? זה לא נכון. אנחנו מאמינים בבחירה חופשית, לא? אנחנו מאמינים שיש לזה מוכנות גנטית. אין לזה גנטיקה. לא נכון. בדיוק. יש לזה מוכנות גנטית. שאתה, יש לך בחירה חופשית לצאת מזה. אחד נולד יותר עם תחושה של פחד, אחד יותר נולד... בטח, זה אומר שאתה חייב להיות שם. טוב, זה לא נושא, נגיע לזה בקוזרי, כן יואב. דיברנו על זה יואב, זה לא, אמרנו רגע, אם אתם זוכרים, יש ארבע כוחות נפש. אם החיים, אם השכל מנהל את החיים, מה אדם? אתם זוכרים? קר, חששן, אין לו ודאות בכלום, מהסס. אם הרגש מנהל את החיים, מה קורה לאדם? ילדותי, הפכפך, רגשני, לא יציב. אם הדמיון מנהל את החיים, מה הבן אדם? פחדן, פחד, חי בסרט, מדמיין, בסדר? אם הרצון מנהל את החיים, מה האדם? כלום, שרוי בתאוות. אז תגיד, אז מה מנהל את החיים? פוך בדיוק. לא שהשכל מנהל את החיים, אלא שהחיים מתנהלים על פי השכל. כלומר, השכל מנהל את כל הכוחות, הוא ראש הכוחות, אבל החיים מתנהלים על פי השכל. לא שהשכל מנהל את החיים, אלא החיים מתנהלים על פי השכל. מה? לכן יש את נקודת החיים? לכן יש את נקודת החיים? ואתה תשאל אותי מה מתאים לי זה או זה, אני אגיד לך, תעשה טבלה, כתוב יתרונות וחסרונות, שכל. תמפה מה יותר טוב, מה פחות טוב. אחרי שתמפה את כל זה ותראה את כל התמונה ותראה פה, תראה שם, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טם, בוא נגיד, יש 3-7. עכשיו אני אשים את זה בצד, מה אתה רוצה? תגידי, תראה, יש 7 יתרונות לזה, 3 לזה, אני לא יודע. תראה, אז מה אתה רוצה? הבנו, עכשיו השכל בירר את שלו, מה אתה רוצה? אתה רוצה את זה או את זה? כי זה נקודת החיים. שבו כמה פעמים אנשים, האם לרשם שנה ב' או לא לרשם שנה ב'? או תורתו אמנותו או לא תורתו אמנותו, שם סוף שנה ב'. אז אמרתי להם, מה אתה רוצה? נתן יתרונות חסרונות לכל דבר. אמרתי לו, אני לא יודע להחליט, אני לא יודע להחליט. אמרתי לו, טוב, אין בעיה, אני אחליט בשבילך. למרות שאני לא עושה את זה. אתה הולך לזה. אמרו לי, למה? אבל אולי זה. אמרתי לו, אתה יודע מה? התלבטתי, אז אתה הולך לזה. אתה רואה שהוא נרגע. אז אתה רואה כבר איפה הוא יותר רוצה. עכשיו אני אומר לו, והוא אומר לי, אבל אתה לא חושב שאולי כדאי זה? אמרתי לו, לא. האדם באמת יודע מה הוא רוצה. באמת האדם, בהחלטות הכי קשות לו בחיים, הוא יודע מה הוא רוצה. רק הוא מפחד להחליט, מפחד לקבל החלטה, מפחד לעמוד מאחורי ההחלטה שלו, מפחד הרבה דברים. אבל באמת, הוא יודע אותו, זה ברור לו מה הוא רוצה, הוא יודע את זה. ולכן החיים, מה שעוד רגע נקרא לו כוח האמונה, שהרב קוק אומר, הוא לא שכל, הוא לא רגיש, הוא לא דמיון, הוא לא רצון, כוח האמונה מנהל את החיים.
יאללה, בואו נמשיך. אם זה בנושא, כי אני רוצה להתקדם. לא. אמרתי שהשכל, הוא כותב את זה, עוד רגע תראה. אז תגיד שאתה מסביר דברים בשכל, אז כל פעם כאילו השכל יכול להגיד אולי לא לפי מה שאמרת, לכן אתה לא צריך לדעת. אבל יש דברים שאתה מבין על פי השכל. נכון. אז איפה אתה צריך לעצר כאילו, אתה לא יכול... זה מה שעכשיו, זו הפסקה שאנחנו לומדים. חלום, בסדר? יאללה, אמונה היא לא שכל ולא רגש, אלא גילוי עצמי יותר יסודי של מהות הנשמה. הוא גם מסביר לנו מה, היא לא שכל ולא רגש, מה היא כן? גילוי עצמי מהותי של הנשמה, נקרא לזה במילה אחרת, נו מילה אחרת? חיים. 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 האמונה היא לא שכל ולא רגש, אלא החיים שלך. נקודת החיים, מה? גילוי האלוקי שלך? שאתה חי. אתם זוכרים שאמרנו שאין בן אדם שלא מאמין. הוא יכול לא לחיות, אז הוא לא יאמין, אבל כל עוד הוא חי, הוא מגלה בעצם מהותו את האמונה. הוא לא יכול לגלות את זה בצורה שלילית, לא להתחבר לטבע העצמי שלו. הנה, ראית פה מדף של מחבר. חיים מתנהלים על פי השכל, אבל לא. הנה מדף. לא עושה לנהל את זה. יום אחד שהוא רוצה להיות רצפה. אני רוצה לזרוק אותו לרצפה. אז מה הוא יהיה? הוא יכול? אם הכיסא הזה עכשיו מחליט שהוא לא רוצה יותר להיות כיסא, החיים מתנהלים על פי השכל. ולא השכל מנהל את החיים. ככה זה מכונית. כל מועגות, פה זה הבגל שלהם. לא מכירים? ככה הם נוסעים? לא עשיתם את זה אחרי שהייתי קטנים? על הכיסא. מכונית! יום אחד הביצה התחפשה. מכירים? זה סיפורי הילדים, זה בכוונה, זה עובד על זה. זה יסודות נוצריים מאוד גדולים. הביצה התחפשה, החליטה שהיא לא רוצה להיות ביצה. אבל הרבזון החליט שהוא לא רוצה להיות מכוער. לא, אני לא יודע כי כל השטויות האלה. בסדר? אז הוא יפסיק להיות כיסא או שהוא יהיה כיסא עקום? הוא תמיד יהיה כיסא. הוא לא יכול להפסיק להיות כיסא. כי הכיסא לא מתחיל אצלו. אתה לעולם לא יכול להפסיק להאמין. אתה יכול להחליט שאני מכסה את האמונה. איך קוראים מישהו שמכסה את האמונה שלו? כופר. למה? מה זה כופר? כופר במה שאתה צריך להיות. כופר בדבר הזה. מילה. כופר. כופר, כפורת. מכסה. כיסוי. כפורת זה כיסוי. כופר זה מכסה. על מה הוא מכסה? פירוש המילה בעברית, כופר זה מכסה. לאמת. אתה מבין? אתה לא יכול. זה יכול פעם אחת לא להיות מה שהוא? זה לא תלוי בו, זה לא מתחיל בו, זה מתחיל ממי שעשה אותו. מי שיצר אותו. אבל מה ש... כאילו מה שעשה... להופיע את מי שאתה, הגוף שלך זה כלי. לא הגוף הזה. לכן עיקר האמונה, אני אומר לכל הזמן, עכשיו תתחבר לכם, עיקר האמונה זה להיות מי שאתה, להיות מי שאתה מיועד להיות. לכן בניין אישיות מתחבר לאמונה כל הזמן. זה להופיע את הגודל שטמון בך, כי אם אתה לא מופיע את הגודל שטמון בך, אתה עושה הכל חוץ מלהיות עצמך. אי אפשר להאמין בריבונו של עולם אם אתה לא מאמין בעצמך. מזה זה מתחיל. כי להאמין בעצמך זה להאמין במי שטמון בך, בכוחות האלוהים שטמונים בך. בגודל האלוהי שטמון בך. בנושא? כן, נו. בן אדם שלא יודע, גדל לא איזה שהוא יהודי. לכאורה הוא מכוסה את האמונה שלו. איך הוא הגיע לטיפול שהוא... לכאורה הוא מכסה את האמונה שלו, שאלה טובה. יש הרבה דברים לא נעימים בעם ישראל, נו מה? שואל איך הוא יגלה, אני מקווה את השם שיום אחד יגלה מישהו שידבר איתו וילמד איתו. למה נוצרי? לך לרחוב, תסתכל את כל החילונים, מה? שכנים? שכנים, מה? אנחנו מרחמים עליהם, לא? צריכים לעזור להם. כואב הלב. משפחות שלמות שלא יודעים איזה אברהם אבין, לא יהיו מעולם בכותל. כואב הלב, מה? לא כואב לכם? לי כואב הלב. חסד, פשוט, ברוך השם כל מי שפה נחשף לתורה גדולה. עזבו אתכם, למה חילונים? כמה חברים שלך לא נחשפו לתורה גדולה בצייטלין? צייטלין, לא? רוב הכיתה? לא, אתה לא מרחם עליהם, לא מסכנים? כואב הלב, הבן אדם יכול להיות, להופיע גודל, שרוי בקטנות. שרוי בעולם של הזיות ודמיונות. כואב הלב. הלכת לי לנוצרים. עוד הרבה בדרך. יאללה. האמונה אינה לא שכל ולא רגש, אלא גילוי עצמי יותר יסודי של מהות הנשמה. שמה הגילוי הזה צריך לעשות? שצריך להדריך אותך בתכונתה. אתה רואה יואב איפה מקבלים החלטות? מהנשמה. כלומר, האדם בתוך תוכו יודע באמת מה נכון ומה לא. מפה הוא מקבל החלטות. מפה הוא יוצר החלטות. זה באמת מישהו שצריך להדריך אותה בתכונתה. מתי? כשאין משחיתים, וכשאין משחיתים את דרכה הטבעי לה, אז
תסתכלו, ילד יודע בדיוק מה הוא רוצה. יודע מתי הוא רעב, מתי הוא לא רעב. לא ראיתי ילד קטן בדיכאון. אין. רק היום אולי טיפה מנסים קצת לשבש אותם עם הטלוויזיה. אין ילד בדיכאון, הוא תמיד שמח. לא תראו ילד שבוז. גם אם לקחו לו משהו והוא בוכה, דקה אחרי שאתה אומר לו, אה, אתה רוצה זה? הוא שכח והפסיק. הוא לא עוגר טינה. לא... זה מדהים אותי, לפעמים הבת שלי היא מכעיסה אותי, אז אני מתגבר ולא כועס. אני יכול להשכים את זה חצי יום. היא שעה אחר כך, היא כבר לא שם. היא דקה אחר כך לא שם. היא יכולה לעשות משהו, אני כועס עליה, היא כועסת עליי. דקה אחרי זה, אה, די, הולך לרוץ. היא לא זוכרת את זה בכלל. היא חלקה. כי היא לא עבריינית. עבר. היא לא חיית העבר. ואתה כל היום שרוי בעבר שלך. תקוע בתפיסות עברייניות. עכשיו, זה מה שהוא אומר. כשאין משחיתים את דרכה, כשאין משחיתים את דרכה הטבעית לה, ילדות, אם אנחנו נזכה לגדל ילדים בריאים, ילדים מלאי כוחות, בחירות, בחופש, בעוצמות של חיים, איננה צריכה שום תוכן אחר לסעדה, לסעוד אותה, לסדר אותה. היא לא צריכה לא את השכל, לא את הרגש, לא את הזה, יש לו ודאות פנימית, הוא יודע מה הוא רוצה. אנחנו צריכים ללמוד מתים ילדים. מה? צריכים לשבת, להסתכל מילדים וללמוד בהם. נכון. עבריין זה אחד שתלכו אותו לטוב. לא יודע, אלא היא מוצאת בעצמה את הכל, שנייה אופר. היא מוצאת בעצמה את הכל. יש לה את הכל. בעת החלה שורה, כשמה לעשות, החיים כופפו אותך קצת. אתה מתחיל לשחק. עכשיו, אז בשכל, הנה. אז בא השכל, שאלות שכליות, והרגש לפנות לדרך. השכל והרגש, כשהיא לא בריאה, באים השכל והרגש לעזור לה לפנות דרך, לשקל את ה... המעיין היא סתם. המעיין בוער, בוער, יש לו ביעבוע פנימי של כוחות חיים. רק מה, אני סתם? סלע פה, סלע שם, סלע פה, סלע שם. צריך עכשיו בעזרת השכל והרגש והדמיון להוציא את הסלעים, לתת למעיין לפרוץ החוצה. זה תפקיד השכל והרגש, לכן פה בשיעור אנחנו עומדים בשכל. אבל כל מטרת השיעור היא לא ללמוד בשכל, היא שהשכל יפנה דרך לנתיבי האמונה, שהאמונה בוקעת מבפנים. כל אחד כפי גודל סלעיו, יש כאלה עם סלעים גדולים, יש כאלה עם סלעים קטנים, יש כאלה עם הרבה סלעים, יש כאלה שהמעיין כבר ישחיר מרוב סלעים. זה לא משנה, הכל יבעבע, הכל יהיה מים זקים, טהורים ונקיים, שנעים מאוד לשתות, צלולים. אבל בינתיים, הרב קוק יש לו פסקה בשמונה קבצים, צלול הוא הרצון של הילד, צלולה היא בינתו. הילד הוא במקום, הבריאות הזאת מאוד שלמה. וכמה אנחנו צריכים להיזהר, לא להרוס אותה לכל ילד. לא להרוס את הנשמה, תדעו לכם זה. מישהו אמר לי, רישיון נהיגה עושים תוך כמה חודשים. רישיון לילד עוד אין כזה דבר, זה מאוד מסוכן. רישיון לילד הוא כבר מועל מיוצאת, אתה יודע מה זה? אולי בגיל 90 אפשר להוליד ילדים שאתה כבר יודע, אבל... גיל 90 זה קצת לא יהיה לך את זה, טוב, אז זה יהיה לה... אבל צריך ללמוד, ברור, זה צריך ללמוד, זה מאוד מסוכן, זה הרבה אחריות. מה? אמרתי שילד ראשון נדפק. אתה בכור? לא, אני האחרון. אתה האחרון? הכי טוב. לא יודע. אחרון גם כל האחים שותפים בחינוך, לא? האחיות. עוד יותר. ואז בא השכל והרגש, חברים, אין לנו זמן. ואז בא השכל והרגש לפנות דרך, לפנות לפני הדרך. וגם אז, גם שהשכל והרגש מפנים את הדרך, צריכה היא לדעת את ערכה, האמונה, שלא משרתיה השכל והרגש הם אינם עצמותה. הם רק משרתיה. השכל והרגש הם רק משרתים של האמונה, של האמונה, של הנשמה. כן, אותו דבר. הם רק משרתים של הנשמה. וגם אז צריכה היא לדעת את ערכה, שלא משרתי השכל והרגש הם אינם עצמותה. שכל והרגש זה לא אמונה. שכל והרגש זה לא אנשיים. אבל הם... זה חלק מהאמונה. הם עוזרים. קביים. קביים. קביים שעוזרים לך ללכת. אבל הם לא אתה. והנה, וכשתהיה קבועה באיתן מושבה, כשהנשמה חוזרת למקומה הבריא, אז יצליחו השכל והרגש בפינוי הדרך ובהמצאת האמצעים השכליים, המוסריים, המסכלים לסכל את הדרך, את המכשולים מעל דרכה. כלומר, כל תפקיד השכל והרגש זה לנקות את כל הסיגים שהתמלו פה. אבל אין להם משהו עצמי שהם יוצרים את האמונה, יוצרים את הנשמה. בסדר? המשכנו הלאה? כן. אפשר רק לחזור לשואה, לשאול משהו? כן.
נכון אמרת אז שאין מישהו שלא מאמין, אבל שהוא אומר פה שצריך להדריך אותך, להדריך אותה בתכונתה. אז אם מישהו לא מדריך את הנשמה שלו בתכונה שלה, הולך הפוך כאילו מהתכונה, אז לא מאמין, לא? עוד פעם, הכיסא יכול ללכת הפוך מכיסאו. אבל הכיסא אין לו דברים מוסר... מה זאת אומרת? לא יודע. הכיסא יכול לצאת נגד טבעו? לא. החתול יכול להתחפש לכלב? לא. למה? אבל האדם יכול לרצוח, מה? נו. הולך הפוך מה... רגע, שנייה. האדם שרצח, הוא אדם שרצח או כלב שרצח? שם אדם נשאר בו, נכון? מה זה אומר? מה? למה אתה שופט אדם שרצח? זה לוקח את הבמה שלו, לוקח... לא יודע, ראיתי מיליון כלבים שרצחו. אבל היה לו בחירה חופשית. כלומר, אני אתן את זה בדוגמה אחרת. אם אני אגיד עכשיו לחפש מישהו שלא ישן, שאני לא אביך אותו, אבל אם אני אומר עכשיו ליהודה או למישהו, תדע לך, אתה בן אדם מאוד חכם, מאוד רציני, אני מאוד מאוד מעריך אותך, מעולם לא ראיתי כלב חכם כמוך. למה הוא צוחק? מחמאה, לא? שמעתי לך. למה זה לא מחמאה? הוא יודע שזה לא נכון. מה, יש כלב יותר חכם ממני? לא, הוא יודע שהוא לא כלב. אני לא אמרתי שהוא כלב. אמרתי שמעולם לא ראיתי... מייחס אותו. מה הבעיה לייחס אותו לכלב? אתה מייחס אותו לתבנית. אתה מייחס אדם לכלב? מה הבעיה? הוא משנה את הטבע, אתה לא? כי זה לא נורמלי. כי? כי יש לו הגדרה אחרת, הוא בן אדם. סליחה, שאתה שופט אדם על רצח, בתור מה אתה שופט אותו? אז הוא אדם. אז הוא עדיין אלוהי. אחרת למה אתה שופט אותו על רצח? יש מלא כלבים שהורגים כל יום. דיברנו על זה פה, דיברתם איתי על השני האלה שרצחו את משפחת פוגל, אתם זוכרים? אם הם תת אדם, אז אין מה לחוס עליהם. אל תוותרו להם, הם בני אדם. ובגלל זה ניכנס בהם הכי חזק שאפשר. כי אם הם לא בני אדם, אז מה אתה רוצה? אתה מעניש חתול ששופך עליו? לא, אני מעניש ילד ששופך עליו. כי הוא ילד, כי הוא בן אדם. כלומר, מה שהבן אדם לא יעשה, יש בו צלם אלוהים. למה אומרת להבין צלם אלוהים הזה במקרים... אתה אומר, אתה איבד את הצלם אלוהים שבך. אבל באמת זה משפט מושאל, זה השאלה. אי אפשר לאבד צלם אלוהים. כן. מה הכוון להגיד על עצמם יותר סודי שמרון השרון? חיים? בא לידי ביטוי בחיים, כן. חיים? מה זה חיים? מה זה חיים? נגדיר את זה. אתה מדיע כאילו עכשיו. נגדיר את זה. אבל אני נגדיר בצורה פשוטה, חיים זה אלוהי. אלוהים חיים. אלוהים חיים, אנחנו קודם קוראים לו אלוהים חיים. חיים זה אלוהים. כותבנו בספר החיים למענך, אלוהים, חיים. חיים זה גילוי אלוהי, זה האלוהי שבי. לחיות זה להיות אלוהי. אמרת שיש את העצניים, שופכים את המעיין, כן. זה יכול להתחיל ממלא מקומות. יכול להתחיל מזה שכבר מגיל אפס מלמדים אותך לא להיות אתה. מלמדים אותך לא להיות אתה. בסביבה, בהורים, ועוד הרבה דברים, אבל מגיל אפס אנחנו מלמדים את הילדים לא להיות אם. איך זה מתבקש? יש איזשהו, אפשר לייצר תנאים כאלה. כן, דוגמה ילד, כמה זה 2 ועוד 2? 4. כמה זה 4 ועוד 4? 8. 8 ועוד 8? 16. אתה יודע שהוא לא יודע לעשות את זה. הוא מדקלם, כי זה עוד לא השלב שלו. אבל מה אתה מלמד את הילד? לדקלם. הילד לא מוכן לוותר על צעצוע, מה אתה אומר לו? זה שלי, זה שלי. מה אתה אומר לו? התחלק, אבל הוא לא יודע להתחלק. זה עוד לא השלב שלו בנפש. זה כמו לבקש ממך לחתוך את היד. בשבילו הצעצוע הזה זה שלו, הוא מוותר על הצעצוע, הוא מוותר על אישיותו. אני מדבר על גיל 3-4. הוא מוותר על אישיותו, על מהות נפשו. ואז הוא מוותר. ומה אתה אומר לו? איזה ילד טוב, כל הכבוד. אבל למה אמרת על כל הכבוד? על זה שהוא חתך את היד. אתה מבין עכשיו מה קורה בתוך הנפש של הילד? כדי לקבל אהבה אני צריך לוותר על מי שאני. אתם קולטים איזה זעזוע זה לעולם של הילד? בחוץ אתה לא תראה כלום. בגיל 18 תראה את זה. אני יכול לתת עוד דוגמאות. מה שאתה אומר שאפשר לעשות כאילו על ידי חינוך מתאים לילדים שלא יהיה להם שום בעיה אמונית ושום בעיה... ברור לי. אבל זה עבודה, זה כל תהליך הגאולה. איך זה עבוד לדיוק? כל תהליך הגאולה זה ליצור נשמות בריאות. נשמות מלאות כוחות. מה זה היה יהודי עד לפני 60 שנה? סמרטוט מהלך, יהודי גלותי. חנון מהלך. הצלחנו לעשות קומה וליצור יהודי אחר. בוא אני אדמיין את זה באיזה מצב אחר. נסו לדמיין חולה שוכב במיטה, צמח. הוא כבר 2,000 שנה צמח.
הוא 2,000 שנה צמח. אתם מבינים מה זה 2,000 שנה צמח? כדאי שיהיה וילונות, אני רואה את כל מי שמסתובב בחוץ, לא יודע. לא, זה בסדר גמור, אתה להסתובב בחוץ, אבל אם ככה כל אחד עובר ומסתכל ולא נעים לו, לא נעים לה ממני, אם ככה חותכים מהר, ככה שאני לא אראה. חופשי. תראו לך, צמח שוכב 2,000 שנה על המיטה. אתה יודע כבר מה קורה? הרגליים לא יכולות לזוז. הרופאים אומרים, פה לא יקרה כלום. האמא מדי פעם יושבת ככה, מלטפת אותו, אבל אין כלום. פתאום, אחרי 2,000 שנה, הוא מצמץ בעין. כל המשפחה רצה! הרופאים אומרים, תקשיבו, זה סתם, זה יקצוץ. זה סתם, זה כלום. זה כלום. עוד כמה שנים אחר כך, הוא כבר מזיז את הראש. האמא מתחילה לבכות. כמה שבועות אחר כך הוא אומר, אני רוצה מים. לא, הוא אומר שלום, אני יודע מה. כולם בוכים, רצים לכל המקובלים, נותנים צדקה, עושים מסיבות, תראה איזה, הוא חזר, הוא קם, הוא קם, הוא קם. אני אקצר את הסיפור, אחרי כמה זמן הוא כבר מתיישב במיטה, הרופאים אומרים, תקשיב, ללכת הוא לא ילך, כי הרגליים זה בצקות. הרגליים זה בצקות. הרגליים מלא בצקות. הוא לא ילך. עוברים עוד איזה חודשיים, שלושה, ובנס על טבעי, הוא קם והולך בחוץ. הולך ככה לאט, זוחל, נופל, הולך, נופל, קם והולך בחוץ. עוברים עוד איזה חודש, חודשיים, אני מקצר את הכל, אני יכול לספר את הסיפור הזה ארוך. עוברים גם עוד חודש, חודשיים, הוא גם מתחיל לרוץ. עוברים עוד חודש, חודשיים, הוא גם מקבל כאן טיפה כוחות, והוא חוזר מהגן ואומר, מהבית ספר ואומר, אמא, אל תשאלי. שני ילדים באו ואמרו לי, אתה סמרטוט, הסתובבתי ונתתי להם מכות. מה אמא אומרת? ברוך השם, מה, נתת מכות? איזה יופי! לא, אמא, תביני, שני אנשים עשו לי ככה, והסתובבתי והרבצתי להם, והם באו עליי, והרבצתי להם. עוברים עוד חודשיים, שלושה. אמא, אל תשאלו, עלוי על 10 אנשים, עלוי על 10 אנשים, עם נשקים ורובים ולי רק מקל, תש"ח, 1948, אל הנגב פלוגונת ירדנה, עם מקלות כתחליף לרובים, עם מקלות גירשו פה את כל הצבאות. עלו עליי הרבה צבאות מסביב, ועם מקלות גירשתי את כולם. איך האמא תשמח? הילד חוזר לבריאות. התפילין מעניינים אותנו עכשיו! הוא עוד לא מניח תפילין. אתה לא מבין כלום, זה תהליך של בריאות. רגע, תן לו לחזור לכוחות שלו קודם. תן לו לחזור לבריאות שלו, לשרירים שלו. אחרי זה הוא גם מניח תפילין. תבין מה זה, 2,000 שנה של צלעים בתוך הנשמה הלאומית? בתוך כל אחד מאיתנו? היינו חנונים, היינו סמרטוטים, אנסו אותנו, שחטו אותנו, רצחו אותנו, גזלו אותנו. מה לא עשו לנו בשואה 2,000 שנה? לא רק בשואה 2,000 שנה. לאט לאט חוזרים לבריאות. לאט לאט חוזרים לכוחות החיים. גם לתפילים כל עם ישראל עוד יחזור. אבל לאט לאט, זה שלב. אתה בן של נכד, של סבא, סבא רבא שלך היה רואה אותך, היה אומר איזה גאולה. כי הוא היה, סליחה לביטוי, סמרטוט אירופאי. סבתא שלי, אני זוכר אותה, היה משהו בחדשות יומיומית, מתחילה לבכות. אמרתי לה, מה קרה סבתא? יואי ואבוי, מה יקרה, מה יקרה? אמרתי לה, סבתא, מדינת ישראל, מי יעשה לנו משהו? אבל היא לא יכלה, כי היא הייתה אצל מנגלה. היא הייתה ניצולת מנגלה. היא לא יכלה בנפש, היא הייתה בתודעה גלותית. ואנחנו בתודעה אחרת. במציאות חיים אחרת. בסדר, יותר. אז אתה שואל אותי מה זה הסלעים? יש בלי סוף סלעים. כן, אילי. לא, עזוב, חשיות בחינוך ילדים זה לא הנושא, זה מעניין, אתה צודק. לא, אני פשוט כאילו באיזשהו שלב, אתה כן יותר? כן, פשוט יותר גדול, אבל לא עכשיו, עזוב. תשאל אותי באיזה גיל, ואיך אתה יודע, איך אתה יודע באיזה גיל, ואתה מזהה את זה, שאלה מצוינת, אבל זה לא הנושא, בסדר? אנחנו רוצים להתקדם. המשכנו, לכו למקור 7. כוח האמונה זה ממאמרי ראייה. כוח האמונה, מה זה אמונה? מי שרצה להוכחה שאני לא ממציא דברים, אני אומר לכם ככלל, כל דבר שאתם רוצים אני יכול לתת לכם את המקור, אני לעולם לא ממציא, אני לא יודע, אין לי אומץ לזה. אני מעדיף שאני אומר משהו, הרמב"ם מאחוריי, הרב קוק, הגמרות, הש"ס, הזוהר, כולם מאחוריי, אני ככה מרגיש יותר בטוח. כוח האמונה הוא הצלם האלוהי המאיר מתוך תוכם של בואב של הקדוש ברוך הוא. מה זה כוח האמונה? רואים במילה אחת חיים. והוא עצם מהותה של הנשמה. והמבוקש הזה, רואים איפה אני קורא? כן, 7 שם למטה. כוח אמונה רוצה למלא ימיר מתוך תוכם של בואב של הקדוש ברוך הוא, והוא עצם מהותה של הנשמה. והמבוקש הזה, מבוקש האמונה,
הרצון הזה, הרצון של האמונה, איננו היותר ראשון, היותר חזק והיותר האחרון שבו מבוקשים. רצון הרצונות שלך, שאיפת השאיפות שלך, חלום החלומות שלך, זה נקודת האמונה. נקודת, אני אקרא לזה המימוש העצמי, שהיא נקודת האמונה. נקודת האמון שלי בעצמי, הוודאות שלי עם עצמי, הבריאות שלי עם עצמי, כוח החיים שלי עם עצמי. אבל יותר נכון שבמבוקשים הוא מקיף את הפרט ואת הכלל, העולם וכל העולמים כולם גם יחד. כשכוח האמונה הזה מפותח, מה קרה דוד? בסדר? כשכוח האמונה הוא מפותח, אז הנשמה נמצאת במצב נורמלי. האדם בריא, טבעי, במצב של בריאות. ואדם מוצא את עצמו בגן עדן רוחני, כיף לו. כיף לו, אתה לפעמים רואה אנשים ואתה אומר, מה אתה כזה מבסוט? תסתכלו על ילדים, היום תראו מי שרואה כל הספרים שדברים על ילדות, קוראים לזה החזרה לגן עדן. גן עדן של ילדות, יש לזה שיר, לא? גן עדן של ילדות. אני זוכר שטויות ככה, אני לא זוכר, אתה מתחבר לי למשהו. אני יודע שכולכם, מי זה? רב שלמה ארצי. מה הוא? סתם בגלל שהמילים שלו לא מחוברות לכלום. מה לעשות? אז בגן עדן שלי, איך אמרתם? בגן עדן של ילדות. אשר, איך זה ממשיך? הייתי חלק מהנוף ו... היום אני אורח. אורח, זה לא קשור. לא נלמד את זה ברש"י. לא נלמד את זה ברש"י. שבוש, שבוש, היום אני שבוש. מה הוא? טוב, במופלא ממך אל תדרוש, וזה המופלא מאיתנו. לא יודע אם הוא יודע מה הוא אמר, אבל לא שאלה. יאללה. אז הנשמה נמצאת במצב נורמלי, טבעי, במצב של בריאות, ואדם מוצא את עצמו בגן עדן רוחני. כמה אדם, מי שיש לו אחים קטנים, מסתכל ואומר, וואי, סליחה, כמה אני מתגעגע לזה, תראה, תראה איזה יופי, בלי דאגות, בלי תרדות, וואי, איזה כיף להם, איזה עולם זה, אני מתגעגע לילדות, והספר שהרב זאב כל הזמן משתמש בו. קץ הילדות. קץ הילדות, זה ניל פוסטמן. זה לא מצטט נכון, הספר קוראים קץ הילדות. שיהיה אותו בבית. לא, קץ הילדות. מה? ואדם מוצא את עצמו בגן עדן רוחני המרווה את נפשו עצמה והשוקקה לדבר השם. תראו בדיוק מה שאמרנו, כל החוכמות שבעולם והתמציתיים הפילוסופיים כולם הם מוגבלים בשכל. זה מה שהרב קוק, לא אמרתי מילה משלי, כל מה שאומר הכל מוגבל בשכל, וביכולתנו להקיפה מקפה כוללת ומקפת. מה שאין כן במהות האמונה הבלתי מוגבלת ביכולת שכלנו הדל. סיבת הסיבות, סיבת הדברים היא לפי שהפילוסופיה עוסקת ומדברת רק בנברא. הפילוסופיה יכולה לדבר רק בנברא. מה זה נברא? משהו שהוא קיים, מציאותי, קיים, אפשר לראות אותו. אמרנו, השכל, השכל מוגבל לעיניים. הוא לא יכול לדבר על משהו שהוא לא מבין, לא מכיר. הפך האמונה עוסקת מדברת רק בבורא, ולכן איך הפילוסופיה נגד האמונה הוא איך משלים להבנת חיוב האמונה. בואו נדלג לפסקה הבאה. נקודת האמונה, רואים? עיקרון מובן. נקודת האמונה, אני פשוט רוצה להספיק, היא יחס האדם לאינסוף ברוך הוא. איך היחס שלך לבורא? מה היחס שלך לבורא? נו? זה מישהו רעיון, מה היחס שלך לבורא? אתה מבטא אותו בעולם? כן. מי אמר יותם? חלק. חלק, כלומר, הוא בי. אומר לנו פה הרב קוק, נקודת האמונה הוא היחס של האדם לאינסוף. איך היחס שלך לאינסוף? כלומר שאתה חי. האינסוף בתוכי פירושו אני חי. כלומר אמונה פירושו חיים. ככל שאתה יותר חי, אתה יותר מאמין. לכן אנחנו מאוד תומכים בלעשות חיים. לעשות חיים, לא לעשות גוף. רוב האנשים שמדברים לעשות חיים מתכוונים לעשות גוף. לעשות גוף, זה נקרא לעשות חיים. אנחנו מדברים על לעשות חיים, לעשות חיים פירושו לחיות את נקודת החיים. להופיע את נקודת החיים. זה נקרא לעשות חיים. מה זה לחיות את נקודת החיים? מה? שאלה טובה, אני אראה את זה. אבל הבנת מה אנחנו מתכוונים? לא לעשות גוף. ככלל אני אומר, כל ההנאות בעולם הן לא גופניות. אין הנאה גופנית.
לא קיימת בעולם הנאה גופנית. כי המילה הנאה, המילה הנאה היא מילה רוחנית. הגוף לא נהנה מזה שיושב פה עוד קילו, פחות קילו. הגוף הוא כלי להביא לך טענה. הגוף הוא לא נהנה. הגוף הוא חומר. לא, הוא כלי להביא לך טענה, אבל אתה יכול גם לנות לא דרך הכלי. והוא גם מצמצם טענה. הגוף הוא כלי להביא את טענה אליך. מה? בדיוק. אין כזר, אין שום דבר בגוף, חבר'ה, הגוף זה כלי. אין עייפות גופנית. הגוף לא עייף. מה? זה הנשמה. מה, הלב הפסיק לעבוד יום אחד? הריאות, הכליות, הטחול, משהו פה הפסיק לעבוד, אז למה הידיים והרגליים כן? אנחנו שבועים בחיים גופניים, אבל באמת אין עייפות גופנית, זה לא קיים. אז אנחנו כשחולים. מה? כשחולים, הם מרגישים חולשה, שאין כוח. הנפש חולה? אמא שלך חולה מדי פעם? לפעמים. למה כמעט ולא? מציקת הבית. לא חולה משום מה, ואבא תמיד חולה, לא יודע את אבא שלך, אבל... הילדים, כולם חולים, אמא אף פעם לא חולה. למה זה? אין זמן להיות חולה. אבל חשבתי שזה ביולוגי, לא? לא, ושהיא חולה, אז מה זה אומר? שאלה טובה, אבל לפעמים גם זה קורה, אבל אני רק כמו... אני לא יכול להוכיח, אני מראה את השולי. אני יכול לראות את זה על הרבה דברים אחרים. לא, לפעמים זה גם קריסת מערכות, זה גם קורה. גם הגוף קורס, זה נכון. לא תישן בכלל, הגוף יקרוס. צעדות המוות. צעדות המוות זה צעדו. כמה? 60 אלף קילומטר. אתם קולטים? בלי להפסיק. לא, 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 לא. מה פתאום 60 קילומטר? 6,000 עד 12,000 קילומטר. עכשיו רגע, זה תזונה אם אתה רוצה לדעת. 6,000 עד 12,000 קילומטר בלי נעליים, בקור, בלי אוכל, אל תדמיינו לי את זה. ורגע, יפה מאוד. כותבים שם מי שקורא את הספרים של קצ'טניק, או את הספר של ויקטור פרנקל. ויקטור פרנקל כותב, מכירים את הספר של ויקטור פרנקל? וויקטור פרנקל הוא הוגה דעות, פילוסוף עולמי, שהיה בשואה, הוא כתב שם את כל התיאוריות שלו, האדם חפש משמעות, הוא כותב שם, מי קרס, נשאלה לו סיבה לחיות. הוא שרד, גילו לו שאשתו ובניו מתו, נשבר. גילו לו שזה, מי שהיה לו, ואז הוא מביא את המשפט של ניטשה, מי שיש לו למה, למענו לחיות, יוכל לעבור כל איך. מי שיש לו למה בשבילו לחיות, יכול לעבור כל איך בדרך. מה? אם יש לו למה, הוא לא יכול להתייאש. ככל שהלמה יותר ברור... בדיוק. ככל שהלמה יותר ודאי, ככל שהלמה יותר ברור, אתה יכול לעבור כל איך. היום תיתן למישהו, תגיד לו, אתה צריך 6,000 קילומטר, אבל הם הלכו, סבתא שלי תראה לי תיאורים מטורפים. בלי נעליים, ילדה בת 16, לא אוכלת, לא אוכלת כלום, מקבלת, מצאו זבל, נתנה לאחותה כי היא לא רגישה טוב. מצאו שם כמה קליפות של תפוחי אדמה, נתנה לאחותה, אני שואלת איך שרדת, היא אומרת לי, לא יודע. קילומטרים, קילומטרים, גשם, כלבים, קור, בלי בגדים, בלי נעליים, לא עוצרים. הולכים, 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 מי שנופל פשוט נופל בצידי הדרך. וגם הולכים מהר לפעמים. אתה אומר מאיפה? מאיפה? כי זה לא מתחיל מהגוף, שום דבר לא מתחיל מהגוף. שום דבר לא מתחיל מהגוף, וגם הפוך. כן, הנפת התייאשה, לא התעייפה, התייאשה. אז כאילו אם יש למישהו כושר, אתה אומר, אז כאילו, מה עובד? לא, יש גם פעולות של הגוף. הרבה פעמים זה לא מתחיל מהגוף. בשדה הקרב מתוארים אנשים שניתחו אותם בלי הרדמה. אדם חי לא יכול לספוג את זה. אתה לא יכול לספוג, ניגשו אליו, חתכו לו את הבטן וניתחו בלי הרדמה. מאיר הר ציון, חתכו אותו בלי הרדמה. אני, בדידיה ועובדה, פריצה למוקטה בשכם, אדם פרץ, עבר דלת, עבר שתי דלתות, עבר שלוש דלתות, וכל שני אנשים נפגעו, והוא המשיך עם עוד שלושה אנשים. ונלחם, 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 פתאום אמרו לו, גם אתה נפצעת. נפל. רק ברגע שאמרו לו את זה. עד אז הוא המשיך להילחם, המשיך, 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 אמרו לו, גם אתה נפצעת. תפס שני כדורים, אתה נפל. מה? אדרנלין. אבל הנקודה היא שברגע שהוא ראה את זה, זה יפסיק. כי התודעה יוצרת. הוא נבהל? לא, לא קשור לנבהל. התמוטט. לא נבהל, התמוטט. התמוטט. ואני אומר לכם, אולי אני לא יודע, אני יכול להמשיך עוד.
ואדם ניגר, שלא תבין. אז אם הוא לא יודע, אז כאילו אפילו הוא יכול להמשיך בלי... כאילו הוא ממשיך בחיים שלו? לא, עד שרגע אחד הוא היה מגלה את זה. אז התודעה יוצרת. הבית, הוא היה רואה. נכון, נכון, נכון. רגע, בסוף יש גם כלי, אל תשכחו. יש גם גוף, אבל הוא לא העיקר. התחלתי את זה שאמרתי שאין הנאה גופנית, הנאה היא נפשית. יש גם גוף, אבל הוא לא העיקר. טוב, תזכירו, הצרנו פה בפסקה השלישית, נקודת האמונה היא יחס האדם לאינסוף ברוך הוא. כן. מי שיש לו למה?